שמי ורותי היקרים, מזל טוב להמון שנות נישואים. קשה להאמין ש50 שנה אתם ביחד, לי זה נשמע אחרי 5 שנות נישואים אצלנו, משהו בכלל בלתי נתפס. אנחנו שמחים לראות שאתם עוד עם אהבה, עם זיץ של אהבה בעיניים, ומאחלים לכם עוד המון שנות אושר, בריאות, נישואים, נכדים מקסימים, ושמחה. נו, למה אתה נותנת לי לשים את הכובע לאבא? רגע, אתה רוצה להגיד גם משהו? תגיד לסבא וסבתא? אני אוהב אתכם. אני עושה לבקר אתכם. ואני גם עושה להמשיך לאהוב אתכם. ואם אני מתרגז עליכם או כועס עליכם, אז אני עוד אוהב אתכם. זה מה שאני אומרת. יופי. עכשיו אני מוריד